המראות האלה של השייך הסעודי מוחמד אל-עיסא נושא תפילה לזכר הנספים במחנה אושוויץ ביום הזיכרון הבינלאומי לשואה ריגשו רבים. We would like to thank and acknowledge the great work Mohammed Al-Issa does. I wanted to thank the Sheikh Mohammed Al-Issa for standing against anti-Semitism. הערב הוא זכה להוקרה גם בשל אותו ביקור היסטורי, אבל בעיקר בשל היותו אחד הקולות המתונים באזור בשנים האחרונות. وقفت داعما إلى جانب إخوتي اليهود وقلت لن يحدث هذا مرة أخرى مطلقا بإذن الله تعالى لا لليهود ولا للمسلمين ولا للمسيحيين. במהלך אירוע וירטואלי זכה השייך אל-עיסא, מזכ"ל הליגה העולמית האסלאמית שיושבת בריאד, בפרס מהתנועה למאבק באנטישמיות שיושבת בארצות הברית. הביקורת על פעילותו של אל-עיסא מצד גורמים אנטישמיים ואנטי-ציוניים לא עוצרת אותו. כך הוא נשמע הערב מריאד במהלך האירוע הווירטואלי. هناك من يحاولون تزييف التاريخ من يدعي أن المحرقة وهي الجريمة الأكثر فظاعة في تاريخنا البشري أنها نسج خيال. إننا نقف ضد هؤلاء الكاذبين. התנועה למאבק באנטישמיות סבורים כי בימים כאלה יותר מתמיד חשוב להוקיר אישים כמו אל-עיסא. בשנים האחרונות ראינו עלייה חדה במקרה אנטישמיות בכל רחבי העולם. אנחנו גם שומעים קריאות ממשטח האייתולות באיראן להשמדת מדינת ישראל. ולכן אנחנו פה היום כדי להגיד תודה לשייך אל-עיסא שמחבר בין יהודים למוסלמים, שנלחם באנטישמיות ובהכחשת שואה. אירוע ההוקרה מן הסתם היה וירטואלי בשל הגבלות עידן קורונה, עידן שמגביר את גילויי השנאה כלפי האחר. גם כאן אל-עיסא משדר מסר של אחדות בין הדתות. نواجه اليوم جميعا عدوا مشتركا في فيروس كورونا والذي انتشر في كل ركن من أركان العالم ما يدل على أنه لا يهمه إن كان الشخص مسلما أو غير مسلم. ברוח התקופה מנסה ארגונו של אל-עיסא לפעול למען מדינות מוסלמיות ושאינן מוסלמיות כדי להיאבק בנגיף קורונה. ישראל עוד לא שם מן הסתם, אבל יש מסרים בעברית. זוהי חובתו של המוסלמי כלפי אחיו המוסלמים וכלפי כלל האנושות. סיוע בדרכים שונות. מזון, חומרי חיטוי, ציוד רפואי. אחרי המשבר, אני מקווה שנבין שגורלנו בכוכב הלכת הזה הוא משותף, ושנחיה בשלום. אין ספק כי פעילותו והצהרותיו של השייך הסעודי מקבלות אור ירוק מהנהגה בריאד, שרוצה להראות לעולם שהממלכה השמרנית השתנתה גם ביחס ליהודים ולהיסטוריה שלהם.